אמן, אוי לאס, תמיד השיר בהר סיני לריח מבויחי של אדינוי ונזכר בישראל לכבש היפות והקודש עשה איך נסר שחור אדינו ואיץ הכבש השני תעשה בינו הרבוים כמפרס הרבוי כך נזכר תעשה שאיר ריח מבויח לאדינוי וביועים השבוס שנכב עושים בני שונות אמונים ושני עשרונים צוי לתמוך עוד לילוב השם ונזכר לאס שבס בשבתוי על רגס התוביר ונזכר ברוכתו אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נוסענו מותוי רס אמס חיי עולם אותה בשריכנו ברוכתו אדוני נושאי נפירו אמן וידבר אדוני משה לאמור צב את בני ישראל אמרת עליהם את קורבני רחמי לישי ריח נכוחי תשמרו להטיב לי במועדו אמרת עליהם זה האישה אשר תקבל אדוני כבשים מן השנה תמימים שיניים ליום עולה תמיד ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אמן, ואמרת להם, זה אשר אשר תקריבו לאדוני כבשים מן השנה תמימים שיניים, היום עולה תמיד את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה מן הארבעים ועשרית היפה צולת למנחה בלולה בשמן קטית רביעית העין אמן עולת תמיד העשויה בהר סיני לריח נכוח של אדוני ונזכור רביעית העין לכבש האחד בקודש אסך נסך שחר לאדוני ואת הכבש השני תעשה מן הארבעים כמנחת הבוקר וכנזכו תעשה אישי ריח נכוח לאדוני ויום השבת שמח ועשים מן השנה תמימים ושני עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן ונזכו עולת שבת בשבתו על עולת התמיד ונזכה אמן ובראשי חודשכם תקריבו עולה לאדוני פרים בני בקר שניים ואין לך כבשים בני שנה שבעה תמימים ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן לפר האחד ושני עשרונים סולת מנחה בלולה בשמן לילה אחד ניסרון ניסרון סולת מנחה בלולה בשמן לכבש האחד עולה ריח ניחוח אישה לאדוני ונסכם חצי העין יהיה לפר ושלישית העין לעין ורבית העין לכבש יין זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה עושים איזה מחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת והחיי העולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני שמותן התורה אמן גדל והתקדש שמי רבה אמן גם מה דברה הכירותי והמליך מלכותי והצמח אין
Oh!